המידות של האדם, הנגיעות שלו, מייצרות מציאות חדשה שהוא מאמין בה אפילו. אל תחשבו, קורח, תדעו לכם, אלה שבאים עם אידיאולוגיות מסוימות וזה בא להם מתוך נגיעות אישיות, הם מאמינים במה שהם אומרים. הוא מאמין בזה כי זה בא לו. אתם יודעים מתי אדם יכול להתעורר מהנגיעה שלו? רק אחרי שכבר אין לו נגיעה, הוא קולט שזה היה בגלל הנגיעה. אתם מבינים מה אני אומר? אני אתן לכם איזה דוגמה קצרה במהירות, כי אני לא רוצה להתעכב על זה בגלל שיש לי הרבה מה להמשיך. קחו דוגמה את אליעזר עבד אברהם. אצל אליעזר עבד אברהם כתוב שכשאברהם אבינו שלח אותו להביא אישה לבנו ליצחק, אומר לו אליעזר לאברהם, אולי לא תובע אישה ללכת אחריי, להיישב את בנך שמה? תגיד לי, אם האישה לא תרצה לבוא איתי, מה אני אעשה? אומר לו אברהם אבינו, ישמר לך פן תשיב את בני שמה. אסור לך. שמה כתוב, אולי, שמה כתוב, אולי, אליי כתיב. שמה כתוב, אולי עם וב, סליחה. אולי עם וב. אתם יודעים איפה כתוב את המילה אליי, שחזל למדו אולי אליי? זה מילים שאני אומר לכם, זה הגרה, גם נבין לה. איפה כתוב אליי? הרי חזל אומרים, אולי אליי כתיב. כאילו אליעזר אמר לו, אליי, למה אתה מחפש אישה? יש לי את הבת שלי. ואז אברהם אמר לו, אין ארור מתדבק בברור. הגרה אומר, שים לב, איפה התורה כתבה את זה? אומר הגאון מווילנה. בסיפור שאליעזר עבד אברהם מספר ללבן, שם התורה חוזרת על כל הסיפור, שם כתוב אליי. שואל הגרה, למה זה כתוב פה? למה זה כתוב בהתחלה אליי בלי וב? למה כתוב בסוף? אומר הגרא רק עכשיו שאליעזר כבר יצא מהנגיעה שלו, כי הוא יודע שכבר הבת שלו אין סיכוי שהיא תתחתן עם יצחק, כי הנה יש את רבקה, רק עכשיו הוא קלט שזה אליי, שכשהוא אמר אולי הוא התכוון אליי. הוא יצא מהנגיעה, שמעתם? כל עוד אתה עטוף בנגיעה שלך, ברצונות שלך, אתה רואה את הכל כאמת. אתה יודע מתי אתה מקבל את הפצצה? כשנגמרו הנגיעות, רבותי, אחרי שהאדם מת, אין לו יותר נגיעות, הוא נוגע רק בחול. אין יותר איפה לגוע. אין איפה לגעת. רבותיי, רק שמה כשהאדם נוגע בחול, הוא מתחיל לקלוט שכל מה שהוא חי, זה היה הכל נגיעות ושטויות, וכל המחשבות שלו, זה בכלל לא היה מחשבות.